אז מה קורה נינג'ות? כאן נינג'ה גיימינג בסרטון חדש, והיום אני הולך לשחק מיינקראפט פרק 3. הנה העולם שלנו ששיחקנו והכל שהכנתי דפו בפרק הקודם. חבל שאין לי להוסיף לך קישור כי אני לא כל כך יודע לעשות קישורים והכל. וואו, באמת. הנה פלאפי. וואו חברים, עכשיו מה הולכים לעשות היום? מנסים להשיג דיימונד. כן חברים, דיימונד. עכשיו מה יקח לנו? אולי לא אולי רגע קודם כל אני צריך להכין לי דברים למסע כזה. נכין 2 אחד שלם שיהיה פה. תתשארו כאן. עכשיו תראו, אני הולך רגע, לא עשיתי את זה מהאיירון. איזה בסה. מהאיירון נשתמש כאשר אמצא דיימונד. ניקח 2 נשתמש ב1. ועכשיו מה נעשה? יש לנו פה עוד איירון מוכן, באמת, זה טוב. וזה הכין סטיקס. אחצה את הפחם ל2. עכשיו נכין לנו סטיקס 8 פעמים. יופי. אוי, השתמשתי ביותר מדי, נשאר רק 2 פחם. טוב, אני חושב שעל הדרך נמצא פחם. פלאפי רוצה לבוא איתי? אתה עושה כן? יאללה בוא. יציב למסע עם פלאפי. פלאפי הכלב החמוד. וואי, אני חייב. בא למצוא לי מנהרה. חברים, רגע, אני אעשה פה מדרגות קטנות. מצאתי מנהרה, חברים. לא ביג דיל. אני חובב. אוי לא, יש פה זומבי. בוא. יש לי חרב איירון, אתה לא רוצה להתעסק איתי. הוא יתעסק. פלאפי, עזור לי. פלאפי, תעזור לי. עזור לי חמודי. עזור לי. עזור לאבא. פלאפי, לא, זה מקום מסוכן בשבילך. פלאפי, נו. למה רצית לבוא איתי? היית אמור להגיד לא, אבל סבבה. אוי לא. בוא פלאפי, חמוד. לא, מה אתה עושה? אתה רוצה לרדת לסכנה? זו סכנת חיים, פלאפי. חברים, הכלב שלי פה משוגע. הנה כן, תעלה על המיטה. עכשיו האבא, שזה אני, צריך ללכת להרוג זומבי. כנראה הוא לא שומע אותי. אכתוב קצת בלוקים. 4, 5, 6, 7, 8. אני יודע שאני כמעט ובלי חיים. אני רק על חצי לב, שזה נוראי. אני אומר, אולי יש שם דיימונד. אולי. ירו בי בטח. תודה לאלה שלפחות נשנתי פה. אם אתה יושן במקום אחד למיטה, מי שלא יודע אני אומר את זה, אז אם ואתה מת, אז אתה חוזר למקום שבו ישנת. עכשיו רגע. לא. זה בטח הוא הרביץ לי. הכבש רע. יש פה זומבי. נעיר את המקום קצת. קישטה. הנה, נראה לכם. אני חושב שפה יהיה דיימונד במקום הזה. אבל אני צריך בלוקים, זאת הבעיה. אני צריך לרדת בזהירות.
וואי חברים, זה קשה. אני פה מנסה ומנסה. או לא. או לא. שימו לב, מתקפה. רגע, שים פה טורץ' שיראה את המקום. עכשיו המשיך לשבור את הכל. לא. מספיק בלוקים בשביל לרדת למטה. 3, 1, 2 ו1. אני יכול פשוט לרדת ככה. וואו. חוץ מזה שאני לא רוצה בכלל ליפול על אבא. רגע. נשים פה טורצ'ים שיהיה יותר חונן כזה. נראה לי שיש פה דיימונד, חברים. אם אין, אני אקח את זה קצת קשה. זו מנהרה ענקיסטית ואני בגובה 11. פה אין דיימונד במקום זה. עכשיו בואו נלך לפה קצת. נו, גם פה אין. וואי, המים האלה קצת מציקים. 1, 2, 3, 4, 5, 6. יא. עכשיו לזה. בינגו. המים קצת הפריעו לי. לא, בינתיים במקום הזה אין דיימונד. אולי שם יש. טורצ'ים לגיבוי. איפה הדיימונד כשצריכים? כאילו יש לי דיימונד, אבל אני עסקתי אותו בווילג'. מי שלא ראה שיראה בפרקים הקודמים של מיינקראפט. פרק ראשון, הפרק הכי מגניב שיש בעולם. חברים, מקבל פה דיימונד. וואי. וואו, מה הסטרף לי היה? רגע, אין פה דיימונד? אלך ככה. אקח את זה איתי. לא משנה, רציתי לשמור את זה הדיימונד, אבל לא משנה. אם הייתי מוצא. אבל יש לי הרגשה שאני לא הולך למצוא פה כלום. מה שאני רוצה פה זה רק זהב. זהב זה לא מעניין. זהב נשבר יותר מדי מהר, אבל כשאתה שם לו כישופים, זה כמו מכונה. אבל זה לא מה שאני מחפש כרגע. כי אני מחפש דיימונד. ספונר יש פה, חברים, יש פה ספונר. מישהו יודע מה זה ספונר? זה מה שיוצר את כל הזומבים או המפלצות. בקיצור, אני אעשה לכם חלון קטן. ספונר של סקלטונים. הרסתי אותו. עכשיו מי גרוע פה? סקלטון גרוע. נו. בום. גולדן אפל, חברים. קצת זה. טוב חברים, לחזור לכם כשנמצא משהו טוב. לא משנה חברים, פשוט נמשיך. ועכשיו אני אלך לפי טורצ'ים. קריפר, לא טוב. עוד 2 קריפרים, חברים. בום. פגעתי פה. רגע, לא בדקתי פה חברים, לא בדקתי. בדיקה. צריכים לעשות לזה בדיקת דיימונד. חברים,
אני לא מוצא פה, אפילו דיימונדס אחד. כאילו אני יודע שיש לי 6, אבל... תראו את הפרק הראשון, אני יכול לספר לכם. כי מי שלא ראה את הפרקים הקודמים, פספס את זה. את הפרק הכי טוב שהיה לי. את ההתחלה הכי נדירה. והכי מזליסטית. יש לי הרגשה שלא יהיה פה כלום במנהרה הזאת. טוב, מסתבר שזו סתם מנהרה גרועה. חברים. זומבי, עוד זומבי. מקווה שיש פה ספונר, כי זה מביא לי הרבה XP. אם אני הורס ספונר. בוא נראה, יש לנו את ספונר. חייב שיהיה פה ספונר. או שלא, אני רק עולה. אני צריך לרדת קומות, לא אמרתי שאני צריך לעלות. ואני כבר צריך להשיג דיימונד. תראו, אני מתפוצץ מזה. אני כמו קריפר. אני הולך להתפוצץ מזה שאני לא מוצא דיימונדים. לפיז. שיט. דיימונד. לא. חברים, אני בשוק. מוצא לי דיימונד. אבל יש בעיה. אני לא זוכר לאן הלכתי ואיך עשיתי את זה ואני לא זוכר בלה וכולי. לנשום עמוק. אני צריך למצוא את זה בטח. וואו. מצאתי, יופי. לא תעבוד עליה פעם. בור משוגע שגם עולם אחר. לא. זה קוף. עכשיו שחסמתי. רגע. אני יודע מה לעשות. קודם כל בדיקה כמה דיימונדס יש. קיבל עבדת בתכסיס. אם יש פה דיימונדס אחד משתגע. יש פה רק אחד? יואו, אני בשוק. רק אחד מצאנו בכל הסיפור הענקיסט הזה. סיפור ענקי, אבל דיימונדס אחד. מתחרפן. דיימונדס אחד. והוא כמעט נכנס לתוך הלבה. אם הוא נכנס לתוך הלבה זה היה משהו אחר קצת. עוד יותר מתחרפן. הייתי מתפוצץ. תודה לאל. אני רוצה דיימונד. בטח אולי בפרק הבא אני אמשיך לעשות מיינינג. אבל רגע, לא נגמר הסרטון. אולי מסתתר לנו פה דיימונד בין כל המים האלה. זה התחיל בזה שצריך לחסום את כל המים. יש לי דרך טובה איך להוציא פה את כל הלבה. לא להוציא את האמת. יותר טוב חברים. הצלחתי. אוי לא. רגע, אולי בצד השני? אולי יש בצד השני. אוי לא. אני קצת אשיג בלוקים. וואו. טוב. על החיים כבר למוות. להשיג דיימונדס. כן. להשיג דיימונדס. להשיג דיימונד.
מונץ', מונץ', מונץ'. אוקיי, חברים. אני לא בטוח אם יהיה פה דיימונדס, אבל אבדוק בכל זאת. המקום הזה לא נראה כאילו יש פה דיימונדס. או שיש פה, ואני לא יודע. ואולי לא בדקתי מקומות. וואו, כל פעם שאני מוצא לava זה פשוט חוסם. רגע, לא, למעלה אין בטח דיימונדס. וואו. לא ציפיתי שזה יקרה. אבל לא מצאנו פה רק אפילו לא 2 לפחות מצאנו רק 1. אני חושבת את זה כאפס. מצאנו 0 דיימונדס. כשאתה נכנס לתוך לבה, זה משהו קצת מצחיק, עכשיו אני רק יודע על זה. אם אתה נפגש עם מים ולבה, כי מים אני נכנס ללבה ואני בתוך המים, כמו שאתם רואים פה, זה רק לא שורף. זה רק עושה, אני לא יודע. טוב חברים, אני בכלל בטוח אם... לא, זה כלום. טוב חברים, לא מצאנו שום דיימונדס. מה קרה? זו מכשפה? או כן. לעזאזל איתה. טוב חברים, פה נגמר המיינינג. אולי לחפור במקום אחר. לא עשיתי את הצד השני. אולי הצד שני יהיה קצת יותר טוב. עכשיו אני הולך לחפור ככה. רגע, באז. אני לא חושב שיש פה משהו. לא, אין כלום. מה? כבר מצאנו עוד מנהרה. טוב, חברים. המסקת נצטרך להימשך עוד. זה נקרא מקום מוק. וואו. אוי, לא. טוב, חברים, הגעתי אותו מנהרה. היי, זומבי. טוב, כל דבר. מה? אני לא יודע. למה זומבי זה הוציא? אתה ראית? מה? הוא הוציא רגע גזר. אני רואה שזומבי הוציא גזר. אולי מתחת כל לבה הזאת יש משהו. חרא של זומבי! טוב, תשמע ממני. ובעורך דין. אין לי עורך דין. טוב, פלאפי. אולי בפרק הבא נצא לחקור עולם. אחרי שהכין לי קצת כלים מדיימונדס. ואני אקרא לכלב שלי בשם, אולי, אם אלה כלב אתה עוד הרבה איירון. רגע, שיט, מנהרה עוד הרבה איירון. רגע, חכו. נכין את זה, ותיבה. כל מה שאני צריך. התיבה שלי פשוט נגברה לי. רגע, הנה. תיבה. נשאר לי בזה 2 דיימונדס. ואל תדאגו, אולי מתישהו נקשף אפילו. אם כבר מדברים, רגע, מצא לי פה שוגר קיין. רגע, פלאפי צריך לישון. זה לא נעים לי שאתה יושב עליי באמצע שינה. טוב, אתה נשאר פה כעונש. טוב, הוא יכול להסתדר עם זה. פלאפי, אתה לא בא איתי. באתי רק לקחת קצת מצרכים. וואי, ביי, לקחת אותו איתי. אני לא רוצה שיקרה לו משהו לפלאפי החמוד. יש פה איירון, יופי. נתחיל בזה שאני צריך לקרוא לפלאפי בשם.
ואז אני... כי יש לפיס, אז קיבלתי קצת רעיון קטן. ואני אשתמש בקקסים, קצת... אני לא מסע, אתם יודעים, זה עולם של סרטון. רק בזה אני עושה סרטונים. עוד איירון. זה טוב. אני באמת צריך להכין כמה שיותר בלוקים של איירון. אני זוכר שהיה בכמה פרקים הקודמים פה אגם כזה עם שוגר קיין. אני רוצה לראות אם זה נכון. ונכון בפרק הקודם אמרת שצריכים סימניה, או פרק הלפני הקודם. אז כן, אני הולך להוסיף סימניה כרגע. כן, יש פה שוגר קיין. וואי, רגע, זה אומר עם קלשון. אני צריך את הקלשון הזה, אני רוצה לקשף פה. בוא, אני של חיי בוב. לא מעניין אותי. קלשון אצלך? לא! חברים, חדשות רעות. הוא לא הפיל קלשון! טוב, אולי שאני אפרד את זה קלשון. אני לא הבנתי למה הוא לא הוציא קלשון. היה לו קלשון ביד. תרשמו תגובות אם יש לכם איזה משהו לומר לי על זה. אני זוכר שצריך להכין 2 ספרים. אז מהשוגר קיין שישאר לי, אני אעשה פה חווה קטנה. אבדוק ביוטיוב איך עושים חווה, ואז אני אכין את החווה הגדולה. אני יודע שמצאתי איירון, אבל אני לא הולך לפתור אותו עכשיו. רגע. יש לי אור של פרה? לא. לא, איזה באסה. רגע, צריכים נייר. נייר. יותר טוב. עכשיו, ספר, איפה זה ספר? מה זה שיש לי יעלון? רגע, נשאר שוגר כן? לא. אולי בהמשך האגם יש. הוא בא למפתיע. מה זה שיש לי? חרב של איירון. חרב מאיירון. אולי גם מתישהו יחסה את הבור הזה. בפרק הבא אולי. או שכשעשה את הפרק הזה אני יחסה את הבור. מקווה. טוב חברים, זה הסרטון ויאללה.